זה כאילו לא קורס כזה רגיל, ממוסחר, זה כזה משהו אינטימי. הרגשתי שאני אומר את הדברים הכי מוזרים והם מוחאים לי כפיים. ואני כאילו, כי כולם פה הכי הם, לעשות משהו שאתה לא בתכלס ביום יום. סוף סצנה כזה, אנשים כזה, אוי, מה עשיתי? אז כולם היו ככה, אז אמרתי, יאללה, כן. זה מטורף. יש לך אשכרה כל הדבר גילאים, את כל הסוגים של האנשים, ושזה ייקח אותך גם, כאילו תרגיש אותנטי יותר. בגלל זה אהבתי את הקורס, כי בא רק להדליק את הניצוץ. אתה מגלם את עצמך בסיטואציה, שזה יפה. אני רוצה לגעת עוד בתחום הזה. זה קשה לדמה את זה, אבל מקווה. קיבלתי הרבה פידבקים חיוביים פה. תשוקה זה אומר הרבה. התחלתי יותר להעביר ביקורת קצת, כי שחקן טוב, הוא לא שחקן טוב. זה אותנטי, זה לא אותנטי. מה עם זה בבית של רויטל? עם הקובה עם הקובה ומשחק.